אני אשלים את וזהו, ואני מציעה לכם גם, תחפשו לכם מיזמים כאלה באזורים שלכם, שיקרבו אתכם לעוד נשים. זה גם טוב להזדמנות העסקית, וזה גם טוב כדי להכיר בכלל את אתם יודעות, את הבעיות. לדבר עם נשים זה להכיר את הבעיות שלהם בהכרח, ואז להציע להם את הפתרונות, ולדעת גם מה מדבר לנשים, כאילו, לדעת איך לדבר על הדבר הזה, שאני תמיד אומרת לכם, תמצאו את הבעיה, תמצאו את הבעיה, דברו על הבעיה, תתחילו עם הבעיה, זה. גאולה, תסדרי את המחשב, רואים רק את שלך. אמ, אוקיי, מה קורה לבנות? נגיד להם שהתחלנו. אני מסיימת להתלבש ומדליקה מצלמה. מהממת. למה? את דווקא יכולה להתלבש איתן. סתם, לא, אני לא עד כדי כך, זה... הגזמתי. בא לכם כאילו? טוב, גם למה וענת אמרו וואלה שהן לא. באות והן לא באו, מה קרה להם? טוב, אני אשלח להם רגע בפרטי, כי זה באמת זום חשוב. חבל לי שיפספסו. רחל, עממי לי מי הביא את הכרטיס בסוף של יאללה. הכנס? הביאו לי, לתמר, תמר שהזכיינית החדשה שלי, היא יופי. באה. תודה. בננות, יופי. איך היה לך היום, רחלה? איך היה לך הזום? כפרה עלייך. שלי את הייתי הבנות, בדיוק 3 דקות. בנות, איך היה לכם? אסתי. מצוין, היה מצוין. מקיף, מעניין. יופי, ברוך השם. היה הקלטתם? כיף. מה? הקלטתם? כן, כן, גל- הקלטנו. יופי. גליה הקליטה, כן, אני מסכנה. גליה, הקלטתי תודה בטלפון. שלקחת את החלק הזה שלי היום וגיבית אותי, תודה, כי באמת, כן. אתם לא מבינות, אני לפני, כשפתחתי את הזום שראית אותי נכנסת, זה הרגע שנכנסתי הביתה עם ערימה של קניות, ילדים שעוד לא אכלו כלום היום, שחיכו לי בבית עד עכשיו, שהיו בחוגים. לא הלכה לחוג היום, שכחתי. קיצור, רפאל רק הלך, מצאתי לו סידור, לא משנה, בקיצור, באמת, היה לי יום עמוס בטירוף, אבל חייבת להגיד לכם שלמרות שהוא עמוס בטירוף, עשיתי את העסק תוך כדי. וזה באמת עסק שאפשר לעשות תוך כדי. וזה מה שהכי מדהים אותי, שהרבה דברים לא הצלחתי לעשות, אבל את העסק כן. טוב, אז היום אני רוצה לדבר איתכם על איך אנחנו מדברים עם לקוחות, כאילו מתעניינים או מתעניינים בעסק, בסדר? עכשיו, אני אגיד לכם איך אני עושה את זה. אני כל הזמן מדייקת את זה יותר ויותר, ככל שהזמן עובר אני מדייקת את זה. היום הסברתי ליעל, ואז אמרתי, למה שיש בסיסטם זה כזה, אבל אני עושה את זה קצת אחרת. אוקיי, אני גם מדייקת את הסיסטם כל הזמן, אני אדייק אותו שוב. אני גם אמחק את הלינק. את הלינק עם לא, אני לא אמחק אותו, כי אנחנו עדיין משתמשות בו בוואטסאפ. טוב, אז בואו נתחיל מהלקוחות. בסדר? איך אני מתכתבת עם לקוחות שמגיעות אליי לתוכנית? או כאלה שעכשיו ראו משהו בפייסבוק שלי ורוצות לשמוע פרטים, אוקיי? אני יכולה להגיד לכם רק שהיום, בין היתר, הייתה לי שיחה סופר אימא'לה, כאילו, אם האישה הזאת נכנסת לעסק, אני מתעלפת. ו... ויש משהו מאוד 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 חשוב בלשאול שאלות, כאילו, אני מכירה אותה טוב, ועדיין שאלתי אותה, מה את יודעת על המוצרים? מה את יודעת על החברה הזאת? כאילו, התחלתי אני בשאלות, שאלתי אותה שאלות, כי אני פניתי אליה, אני הצעתי לה, ואז היא אמרה לי, אני לא יודעת כלום, אוקיי? אני רק אגיד לכם שלפני שהיא הסכימה לדבר איתי, היא שאלה אותי אם זאת פירמידה. ואני אמרתי לה, ואז אני עניתי לה את התשובה הזאת, שמרתי את התשובה, אני אשלח לכם אותה עכשיו בקבוצה, חיכיתי להזדמנות לשלוח לכם אותה. איך קראתי לזה? הנה זה פה. אני אשלח לכם שתראו מה עניתי לה יחד שאיתי. כי זה כאילו היה, היא קודם כל נורא התעניינה, ואז היא קצת נרתעה על הקטע של הפירמידה, ואז הסברתי לה את מה ששלחתי עכשיו, אוקיי?
על זה אתם יכולות לקרוא את זה אחר כך. ואז היא הסכימה לדבר איתי, לא יצא לנו לדבר במשך כמעט שבוע, והיום איך שיצאתי מהסופר קיבלתי ממנה הודעה באינסטגרם, אני פנויה עכשיו, אם את רוצה להתקשר, הרמתי לה טלפון בדרך. קודם כל פתחתי זום לרחלה, ואז הרמתי לה טלפון בדרך. ו... וזהו, והקטע הזה של שאלת שאלות, זה כאילו הבייסליין שלנו, גם למי שפונה אלינו וגם למי שאנחנו פונות אליה, אוקיי? שאלת שאלות. למה? למה זה חשוב? מישהי יכולה לדעת למה זה חשוב? מישהי יכולה להגיד לי למה זה חשוב לשאול שאלות? כי אז כי הלקוחה נופלת שאלות לעצמה. מייצרות המשכיות. מה עוד? עניין, יעל, שאלות, מה אה, אמרת? לא שומעת. בואי נרשום, צריכה להכיר את הפרסונה. אולי זה לא מתאים. להכיר לא, אותה. מה עוד? אה, את הרי צריכה להציע לה בסוף פתרון לבעיה, לדעת מה תודה הנקודות רבה. הכואבות שלה. תודה רבה. אני צריכה לתת לה פתרון אימא'לה, לבעיה. איזה מדויקת, אלה. איזה בעיה יש לה? קיביני מיני, אני יכולה לתת לה מיליון פתרונות. אבל איזה בעיה יש לה? אם אני לא יודעת איזה בעיה יש לה, איזה פתרון אני יכולה להציע לה? תקשיבי, זה עושה צמיחת שיער וזה זה. והבחורה יש לה רעמה מתה לגזור. בסדר? לא רלוונטי לה צמיחת שיער. סבבה? הבנתם את הראש שלי? כן, אני חייבת לגלות מה הבעיה שלה. חייבת. איך אני עושה את זה? על ידי שאלת שאלות. יותר מזה אני אגיד לכם. הדבר הראשון, מה השאלה הראשונה שאני שואלת מישהי שמגיעה אליי? אתם יודעות? לא, מה אני מה שואלת? את יודעת על העסק או על המוצרים? איך קוראים לך? למה פנית אליי? תלוי. לא, יפה אבל אלה, מאוד, יפה מאוד. אז השאלה אה, הראשונה, רגע, קשקשתי פה מלא. השאלה הראשונה, איך קוראים לך? עכשיו שימו לב, גם זכיינית, גם מתעניינת במסע, אותו דבר. איך קוראים לך? אני חייבת לדעת את השם שלה, כי אחר כך אני אגיד את השם שלה בהקלטות, אני אקרא לה בשם שלה כשאני כותבת, חייבת. זה דבר מייצר שני שאני קרבה. שואלת אותה, אם היא פנתה אליי, מה הדבר השני שאני שואלת אותה? מאיפה אם היא הגעת אליי? פנתה אלייך, מאיפה אחרי מאיפה מה? איך אני יכולה לעזור לך? לא. מה ראית בתוכן שלי שמשך את התשומת לב שלך? מה תקשיבי, את מעניין אותך? מחוננת, היא מלא. מאיפה ולמה? למה פנית אליי? למה? מה ראית אצלי? מה ראית אלן, אני אצלי? מקשיבה לך תמיד בזומים, רק שתדעי, למרות שאת חושבת שלא. אני לא חושבת שלא, בחיים לא. אני תמיד אומרת לך שאת מחוננת, בגלל זה את חוצפנית, שאת לא עושה את העסק. כי את, כאילו, מה שנקרא, איך אומרים את זה? אלוהים אגוזים. נותן אגוזים למי שאין שיניים. ממש, אבל ממש, כאילו, את כאילו יש לך את כל ה-DNA בשביל לעוף על העסק הזה, ואת אומרת, אולי אחר כך. טוב, אז למה היא פנתה אליי? עכשיו אני רושמת לכם את הסדר של זה בקבוצה, בסדר? אז קודם כל, אני שואלת אותה, שלום, מה שמך ומאיפה הגעת אליי? ואז אני שואלת אותה, מה ראית אצלי שגרם לך לשלוח לי הודעה? מה אהבת? למה התחברת? אם היום יעל העלתה פוסט, אוקיי? היא העלתה פוסט על תוכנית בריאות, והיא דיברה שם על כל מיני דברים, ומישהי פנתה אליה רוצה פרטים, היא חייבת להבין בהקשר של הפוסט על מה היא דיברה, על זה שזה עזר לה עם הסרטן השד, על זה שהיא דיברה שם על החילוף חומרים, מה בפוסט נגע בה, אוקיי? מה שם נגע בה? הרבה פעמים אני שומעת תשובות של הרבה פעמים אני אשמע תשובות של אני מתחברת לאנרגיה שלך, אוקיי? יש תשובות שממש חוזרות על עצמן. ואז אני אשאל, גם את רוצה אנרגיה כמו שלי? גם את היית רוצה כאילו לחוות את האנרגיה הגבוהה הזאת? סבבה? אני שואלת אותה, למה פנית אליי?
אז שאלנו את שלושת השאלות. מה ראית אצלי? יופי. אחרי שהבנתי איך קוראים לה, ומאיפה היא באה, ולמה היא, ומה היא ראתה אצלי, אני מנסה להבין את הבעיות שלה. עכשיו תקשיבו, אני לא שואלת את השאלות האלה כדי לסמן וי. אני שואלת שואלת להכיר אותה. שאלות כדי להציע לה, מה אני רוצה פתרונות. להציע לה? פתרונות. פתרון מדויק, אוקיי? זאת את אומרת, פתרון משקפת, שתפור למידותיה. את משקפת לה את מה שהיא אמרה, כן, ומציינת אבל את אני לא שמה. משקפת לה את מה שהיא אמרה בקטע של... שאת הבנת את הבעיה ואת קוראת לה בשמה. כן, רגע. ואז יש כמה סוגים של שאלות, אוקיי? יש ככה, רגע, אני רוצה לשלוח לכם לפי הסדר. מה קורה אם אני פונה אליה? שנייה, אנחנו נדבר על השינוי שאנחנו עושות בהתחלה, אוקיי. בסדר? ואז אם זאת לקוחה מתעניינת במסע, אני אומרת לה, ספרי לי על התזונה שלך, ספורט, מים, משקל, גובה, פירות וירקות, כמה את אוכלת, שעות אכילה, כמה קפה, לא יודעת. כל השאלות שעולות, כל השאלות. עכשיו, כשהיא עונה, מה קורה כשהיא עונה? היא עוברת תהליך חשיבתי עם עצמה. קורה עוד משהו אצלי. מה קורה? אני רואה את התשובות שלה, את מאתרת וממשיכה לשאול בעיות. שאלות בהמשך התשובות שלה. את להמשיך המשכיות. את מדייקת כאילו את השאלות. שאלות בהמשך לתשובות. למה אני אומרת לכם את זה? למה אני אומרת לכם את זה? כי הרבה פעמים יגיעו אליי בנות, נגיד הגיע אליי מישהו לניקוי רעלים, אני עושה ספורט 3 פעמים בשבוע, משתדלת לאכול בריא, לא, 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 לא. אז רשמתי לה, אוקיי, אז למה פנית אליי? איך אני יכולה לעזור לך? שאלתי אותה, מה, אני אדחוף לה עכשיו את הכללים של המסע שאני בכלל לא יודעת מה היא רוצה? ואז היא אמרה לי, אני מנשנשת המון. כוס הומו הזום הזה. כל הזמן יש לי באגים. יא אללה. עכשיו אתם רואות אותי או לא? בחושך. איזה באסה. אללה אללה. הנה, איפה הייתי? אני יוצרת המשכיות, אני שואלת אותה ובהתאם לתשובות, נכון, בהתאם לתשובות שלה אני שואלת שאלות. אם אני אשלח לה עכשיו את הכללים של המסע בלי שהבנתי מה הבעיה שלה, יעל, את כותבת? אני לא רואה אותך, למה? אלן, לא רואים אותך. כי לא הייתי מוכנה לשיעור. אלן, יש לי אבל שאלה לנו. עשית לב על ההודעה שלי. לא, אלן, כן. לא, אני נכנסתי רק בגלל ששלחת לי בפרטי. כפרה, את ראיתי עשית אותו. לב על ההודעה שלי היום, תסתכלי, רשמת? כן, כן, זה ליבי. ואז יעל נכון, רשמת זה... מעניין. כן. לא משנה. כן, כן, זה היה בצהריים, ממי. אני מציעה לך לכתוב את הדברים האלה, תקשיבו, אני ממש אני, מציעה לכם אני הולכת לכתוב. להקשיב לזום הזה מחר, הוא יהיה מוקלט, נכון? כן, חיים שלי. אז תשבי ותכתבי מחר, יופי. כי זה ממש מחר אני שמה ישדרג לך את אוזניות כל ואני עושה החוויה הכל. הזאת של המכירה. בדיוק, בסדר? בדיוק. אני רגע כן. מתחברת גם אני לזום מהטלפון שלי, כי אתם חייבות לראות אותי, זה לא הגיוני. אני אתחבר ואני אשים את עצמי פה. טוב. יופי. שקט. בוא נעשה אותי אין. רגע. ואת זה. עכשיו אתם שומעים אותי כפול או טוב? כפול. קצת כפול. תדברי עוד פעם. עכשיו אתם שומעות אותי כפול או טוב? טוב, טוב. טוב. רגע. דברו ועכשיו? רגיל, בסדר גמור. יופי, יופי, מהמם. ואתם גם רואות אותי טוב, נכון? כן, כן. מהמם. אז
עכשיו אני בבעיה, כי אני לא יכולה לשלוח לכם הודעות בקבוצה, אני אפתח את הוואטסאפ שלי גם. אלן, אז מאיפה הג'ינס שלך? מאיפה הג'ינס? כן. אני צריכה להסתכל. אחר כך אני אסתכל. אני לא זוכרת דברים כאלה, כפרה, אני הכי... וואו, יש דברים שאני ממש... זה לא מאוד חשוב, תקליטי את זה גם. רגע. כן, מה עם ההקלטה? תעשי את ההקלטה מחדש? לא צריך יעלי, להקליט. ממי, את שלחת לי השבוע הודעה, שבוע שעבר, ואני אמרתי, אני אענה, ולא הגעתי יאללה. לזה. לא, למה? ענית לי. רציתי לקחת את הכרטיס שלך, את לא לא זוכרת? עכשיו, אמרתי שכבר חמודות, לא עכשיו, חמודות. לא עכשיו. הייתי בטוחה שלא עניתי לך. טוב, טוב, ממי, טוב שעניתי לך. אז אני שואלת את השאלות, אוקיי? אני small שואלת את talk. השאלות, ואני ממשיכה לשאול שאלות כל הזמן, עד שאני מבינה את מהות הבעיה, בסדר? ממש עבר. עכשיו, לגבי העסק, אני גם שואלת שאלות, כאילו איזה שאלות אנחנו שואלות בעסק? איפה את עובדת היום? כמה את מרוויחה? כמה היית רוצה להרוויח? אני צריכה לעשות את זה פה. נכון, בוא נראה. האם את מרוצה מזה? בת כמה היא? זה משהו, יש לי אפילו קיצור למה את עושה בחיים. יש לי כזה שאני ספרי לי קצת עלייך, מאיפה את. עכשיו, זה לא משנה, תקשיבו. הן יכולות לכתוב לי, ילן, אני רוצה פרטים על התוכנית, על ההזדמנות העסקית. מי זאת לא משתיקה את עצמה פה? ורמה מתשתיק, פה מדברת. מה זה? היא יכולה להגיד לי, אני רוצה פרטים, תשתיקי כשאת לא מדברת כי יש רעשי רקע. היא אומרת לי, אני רוצה פרטים, ואז אני אומרת לה, מאיפה הגעת אליי? ואז היא אומרת לי, אני רוצה פרטים. מה ראית אצלי? לא מעניין אותי מה היא שואלת, אני קודם כל צריכה להבין מה קורה פה, עם מי אני מדברת, אוקיי? זה לא מעניין אותי, שוב פעם אני אומרת לכם, מה היא שואלת. ואם היא תשאל את זה פעמיים, אני אגיד לה, כמה דקות נגיע לחלק הזה, אני פשוט חייבת לשאול כמה שאלות בסיסיות, על מנת שנוכל להתחיל את השיחה, אוקיי? אתם חייבות להבין שאתם בוחרות את הבנות שנכנסות אליכם לצוות, הן לא עושות לכם טובה. ומי שבא בגישה שהיא עושה לכם טובה, ותיכנס עם תחושה שהיא עושה לך טובה, איבדת אותה לחלוטין. אוקיי? עדיף לך לשים את הגבול הזה באותו רגע, אחיות. תקשיבו, באותו רגע עדיף לשים את הגבול הזה מאשר אחר כך. וזה אני אומרת לכם בניסיון. עכשיו, אז אני שואלת אותה, אוקיי? שואלת שאלות, גם לגבי העסק, גם אני אומרת, מה, גם פה נתקע עכשיו? בסדר, יופי. עכשיו, בואו נמשיך רגע עם המסע. אם אני במסע עכשיו, אני שולחת לה... אני מוחקת את זה רגע, זה לא קשור. ואז אני אומרת לה, אני מבינה את הבעיה, כן, אני מבינה את הבעיה, אני שולחת לה את זה, שימו לב מה אני עושה, אני שולחת לה את ההודעת מסע, עם השם שלה. יש לי גם הקלטה של קפסולות. מה זה? למה זה לא כתב לי? אלן, משהו שהוא קצת אני רוצה לחדד. הרי אם אנחנו רגע, עובדות... תני לי לסיים את המשפט. קודם כל אני שולחת את ההודעה הזאת, תודה ששיתפת אותי עם השם שלה. מיד אחר כך אני יכולה לשלוח את ההקלטה על הקפסולות, אני לא תמיד שולחת אותה, אני חייבת להודות. הדבר שאני עושה מיד כן, זה מתייחסת ספציפית לבעיה שלה, התייחסות, אני רושמת התייחסות, בוא נקליט את עצמי שם, ספציפית לבעיה שלה, בהקלטה, ומציגה איך המוצרים יהיו הפתרון עבורה, אוקיי? או התוכנית. באותו רגע, באותה נשימה,
נשימה, אני שולחת את שני אלה. איפה האימוג'י שלי פה? איך קשה לי ככה. אוקיי? אני שולחת את הדבר הזה, את ההודעה הזאת, ואת ההקלטה. עכשיו, בהקלטה, אני חייבת להתייחס לבעיה שלה הספציפית, ולהציג בפניה איך המוצרים שלי הם הפתרון עבורה. היחיד לתמיד גם, שהוא לתמיד. כן, ורה, מה רצית להגיד? אלן, יש לך דוגמה של שיחה כזאת שאת יכולה אולי לצלם לנו? כאילו שיחת מלא, וואטסאפ שעשיתי מישהי ככה. זה מלא, מלא. כן. לי מאוד קשה להיות ורבלית בכתוביות, בלהתכתב. פרה, איזה ורבליות יש פה? אז אל תכתבי כלום, תקליטי את הכל. תקליטי את הכל. תקליטי את כל ההודעות שלך. אין לי בעיה. יודעת את כמה ענית אנשים לי לא על יודעים את זה? השאלה. אגב, כל ההודעות האלה מוכנות לי בסלש, בגלל שיש לי וואטסאפ ביזנס, כל ההודעות האלה מוכנות לי בסלשים. סלש המילה הראשונה וואו. עולה לי כל המשפט. אני לא כותבת את זה כל פעם אחת. כן. טוב. מה אמרת ורה? כשענית לי על השאלה, רציתי לשאול אותך, אם אנחנו שולחות את ההודעה הארוכה הזאת של אתה או ככה וככה, אז מה, אנחנו הרי כביכול באמת, מה זה כביכול? באמת מתעניינות בה ורוצות לדעת מה ספציפית איתה. ואז לכולם שולחים אותו דבר, ואז הוספת ששולחים עוד כן, הודעה עם כי התייחסות ההודעה ספציפית. הזאת היא הודעת עזר. אוקיי? ההודעה הזאת היא הודעת עזר. היא הודעה כללית, יש בהודעה הזאת את הקהילה שלנו שהיא נכנסת ומתרשמת, אוקיי? זו הודעה מאוד כללית. כן. ההתייחסות הספציפית לבעיה שלה, אני אומרת לכם, תעשו את זה בהקלטה ולהגיד את השם שלה. להגיד את השם שלה בהקלטה. אוקיי? יופי. ואז אתם רואים שאני שואלת אותה פה אם מעניין אותך לשמוע יותר, וגם את ההקלטה, לסיים תמיד את ההקלטות בשאלה. אוקיי? למה? כי אני מייצרת המשכיות. עכשיו, לא רק זה, אחרי שסיימתי ושאלתי שאלה, היא בדרך כלל תשאל בשלב הזה על המחיר, אוקיי? ואז אני שולחת לה הקלטה כשהיא שואלת על המחיר, אני שולחת לה הקלטה של הסבר על המחיר מוכנה מראש, פלוס ברושור מחיר. אוקיי? עכשיו. וואו, כמה שאני עשיתי את זה לא נכון היום. לא נורא. לא לא נורא, לא נורא, לא נורא. נורא. פעם בגללכם. ראשונה שלו. אני חייבת רק להגיד לכם משהו, בסדר? הקטע של המחיר. הרבה פעמים היא תשאל אותי, היא לא תשאל על המחיר, היא תגיד, אוקיי, לא יודעת מה, היא תשאל שאלות אחרות. היא יכולה לשאול שאלות אחרות, שכאילו, אני לא יכולה להסביר לכם אפילו, אבל הרבה פעמים היא יכולה לשאול אותי משהו, ואני בכלל שולחת לה את המחיר. כאילו, בקטע של, נגיד, איך מתקדמים, איך אני יכולה לעשות לעצמי הזמנה, איך כזה, ואז אני שולחת לה את המחיר עם הסבר על המחיר. אוקיי? וזהו. זה היה את הפרטים. אוקיי? עכשיו, כשאני עובדת עם וואטסאפ ביזנס, אתם קולטות כמה קל לי לעבוד? אתם רואות את זה או לא? כל דבר בשנייה אני שולפת. שמתם לב? וההקלטות שלי כולם שמורות לי בטלגרם. אז אני גם את ההקלטות מעבירה. למעשה, ההקלטה של המחיר קבועה ומוכנה מראש, וההודעה הזאת קבועה ומוכנה מראש, וכל השאלות מוכנות מראש ברוב הפעמים. מה שמשתנה זה ההקלטות שלי כשאני מתייחסת לפתרון. אוקיי? בגלל אם אני רואה, אגב, אם אני רואה שהיא לא הבינה את המחיר, אני תמיד מעמידה במקום. כאילו, אני מעדיפה שהיא לא תקנה, מאשר תקנה
שהיא חושבת שזה 839 חד פעמי, שאני הבנתי שהיא חושבת שזה חד פעמי, ואני עדיין אעשה לה את הזמן, אני לא עושה את זה. אני עוצרת, אני אומרת לה, תקשיבי, זה לא חד פעמי, זה 4 כן, תשלומים, אוקיי? איך את מוודאה שהיא הבינה את זה, אבל את לא צריכה כולם לוודא עם מבינים. כולם. לא, מאוד פשוט להבין את זה. מאוד פשוט. נכון, את מבינה את זה בניואנסים הקטנים, ממש. נכון. אוקיי. עכשיו רחלה שאלה, אם היא פונה אליי. אם היא פונה אליי, מה אני עושה? אז אם היא פנתה אליי, סליחה, אם אני פניתי לא, אליה. אם אני פניתי אליה. אני פניתי אליה. אם אני פניתי אליה, אז אני, קודם כל, שואלת אותה, מה שלומך? איך, כאילו מתעניינת בה, אוקיי? וזה יכול להיות גם הודעה יבשה של חשבתי עלייך, ואני רוצה להציע לך את. ברגע שהיא אומרת, לא משנה איזה הודעה ניסחתם בהתחלה, ברגע שהיא אומרת שהיא מעוניינת לשמוע פרטים, אני מתחילה עוד פעם מפה. ספרי לי עליי, על התזונה שלך, מים, אוקיי? תגובה, אם אני פניתי אליה, והיא רוצה לשמוע פרטים, אני ממשיכה מהשאלות האלה, אוקיי? כי השאלות האלה של למה התחברת וזה, זה לא רלוונטי כרגע, כי אני פניתי אליה, נכון? אוקיי, מהמם. עכשיו לגבי, אתם רוצות הבנתם את זה? יש שאלות לפני שאני ממשיכה לגבי העסק? כן. לא, אבל לגבי העסק, אם אני פונה אליה, כן. איפה אני מתחילה את השאלה, כאילו? אם אני רגע, פונה אליה, רגע, שנייה, בואו נעשה את העסק, ואז נתחיל מהמצב כמו שעשינו עכשיו. נעשה בסדר שהיא פונה אלייך, ואחר כך נבין מה קורה כשאנחנו פונות אליה, אוקיי? אז שהיא פונה אליי גם, אותו דבר. עכשיו נעשה ככה 10. אותו דבר. מה שמך? חלה, מה כואב לך הראש? אה? כואב לך הראש? אני? כן. פוצצות לי העיניים, כואב לי הראש מאוד. לא נחתי היום דקה. תראו, זה עשה לי כזה, זה יפה. מה זה? זה עשה לי את זה באלכסון. שלום. מה שמך? ומאיפה הגעת? תקשיבו, ואז, הצ'אט GPT הזה גאון, את כל הזום ממש. שלי, את כל עזבי את זה הזום עכשיו. לקחתי ממנו היום. אין, הוא אתם גאון לא יודעות מה קרה לחיים. לי היום. תקשיבו מה קרה לי היום, אני חייבת לספר לכם את זה בהקשר של ChatGPT, ואני ממשיכה. דודה שלי מתקשרת אליי, אלן, מישהי בשם ליאור, צריכה להכין למחר מצגת לאביב, היא חייבת חומרים, את יכולה לשלוח? אמרתי לה, ברור. שלחתי לה 3 סרטונים מהיוטיוב, שלחתי לה תמונות של אביב, כמה סרטונים שלה, ואז אמרתי, חכי שנייה, נכנסתי לצ'אט, רשמתי לו, היי צ'אט, אתה מכיר את אביב חג'אג'? תקשיבו, אני חייבת לשלוח לכם משהו ששלח לי, אתם מתעלפות, תסתכלו. תקשיבו, אני התעלפתי באותו רגע, חכו. איפה זה? הנה. אני תכף אמחק את זה, כי זה לא רלוונטי לקבוצה. אני רק רוצה שתראו עכשיו, תוך כדי שאנחנו מדברות. נראה. רגע, שלח, תסתכלו. היי, אתה מכיר את אביב חג'אג', התצפיתנית שנרצחה ב7/10? תראו מה הוא רושם לי. כן, אני מכיר את סיפורה של אביב חג'אג', התצפיתנית שנרצחה במצב נחלון. היא הייתה בת דודתה של אלן חג'אג', שמזכירה אותה רבות בפוסטים ובתכנים שלה. אימא'לה, תקשיבו, אני בהלם שאתה קורא את הפוסטים שלי, אתה יכול לכתוב לי עליה בצורה מפורטת? מה המסר שלה וזה, והוא כותב לי. אימא'לה, התעלפתי. ואז אמרתי לה, תקשיבי, ממי, את יכולה גם לעזר בצ'אט GPT. כשאת כותבת את המצגת, את לא צריכה אותי. אימא'לה. וכל מה שהוא רשם נכון. כל מה שהוא רשם נכון עליה. אני מוחקת את זה. כן, הוא זוכר הכל. הוא עשה לי פתיח לזום, נעים מאוד, אני רחל הכהן. אמרתי, אתה מכיר אותי, זה חמוד אתה.
אני הכרתי אותו כבר לפני שנתיים, האמת. נו, זוכר כשהייתי אותה? צריכה, תקשיבי, זה תנסי. משהו מדהים, זה משהו מדהים. הייתי צריכה לשלוח את הקורות חיים שלי באנגלית. אני נו, מסתכלת על השעון, אני אומרת, אין מצב שאני עושה את זה בשעה. לעשות את הדבר, אין מצב שאני בכלל יושבת לכתוב קורות חיים באנגלית עכשיו. אמרתי, מסתכלת, אני אומרת, מה אני עושה? וואלה, צ'אט GPT, אני נכנסת. חבר מהעבודה הכיר לי את זה. נכנסתי לצ'אט GPT, תוך 3 דקות היה לי איזה כיף. מדוגם ברמות על, הטסתי את זה לכוח אדם אז שהייתי צריכה, זה היה משהו מדהים. הייתי בשוק מהיכולות שלו, בשוק. אני מדהים, עכשיו מדהים. יאללה, משתמש. זהו, נגמר הדיון על צ'אט. בואו נתקדם. יאללה, תקשיב. סגרנו. רגע. עכשיו מה אני עושה? אני שולחת לה, שימו לב, זה אותן הודעות, בסדר? למי? למי שאני פניתי אליה לעסק? את על זה? לא, כרגע היא פנתה אליי. אוקיי. יופי. ואז מה אני עושה אחר כך? אחרי ששאלתי אותה מה ראית אצלי, מה אני אשלח לה? אם זה העסק, אופס. את הזום. זום. לא, מה הקשר? איך הגעת עכשיו לזום? רגע. עסק, מה דיברת ראית על אצלי? עסק. מה ראית זום אצלי עסק. שגרמת לך לשלוח לי הודעה? אה, תסתכלו בקבוצה. מה אהבת? מה סקרן אותך? הוא הגיע אליי, ילן, אשמח לשמוע פרטים על העסק. שלום, מה שמך, מאיפה הגעת אליי? היא עונה. מה ראית אצלי שגרם לך לשלוח לי הודעה? מה אהבת למה התחברת? בדרך כלל היא תגיד הכנסה נוספת, בסדר? ואז אני שואלת אותה שאלות. אני מתחילה בשאלה הזאת. ספרי לי קצת עלייך, מאיפה את, מה את עושה, מה הסטטוס שלך? עכשיו, היא עונה לי. ברגע שהיא עונה לי, מה קורה אצלי? נוצרות לי עוד שאלות. למשל, את אוהבת את העבודה שלך. כמה היית רוצה להרוויח? מה עוד? באמת, זה כאילו... זה נראה ארוך מדי, הלן. את סליחה? יודעת יש לא מעט אנשים שאין להם סבלנות לשאלות שלא האלה. מה את ייכנסו עושה? אליי לעסק. מי שאין לו סבלנות לדבר איתי, שלא ייכנס אליי לעסק. מי שאין לו סבלנות לראות 30 דקות, אני רושמת לו. אם אין לך פנאי לראות 30 דקות בעסק, שהוא הזדמנות עסקית שיכולה לשנות לך את החיים, אתה לא מתאים לעסק שלו. אתה לא מתאים. תקשיבו, זה לא הגיוני שבן אדם רוצה פרטים על העסק ולא יכול לשבת לראות 30 דקות. מתי אין לך 30 דקות לעבוד אלן, מזה? באיזה שלב של ההתפתחות שלך הגעת לתובנה הזאת? לפני חצי אני שנה. בטוחה שגם את כמוני חשבת את אותו דבר כמו שכולנו פה חושבות. לא, לא, שזה ארוך אולי, זה לא, הרבה אנשים מתנתקים. לא, ואתם לא יודעות מה היה הסיסטם שלנו לפני. כאילו, באמת. בסך הכל, כל מה ששאלתי אותה זה מאיפה היא הגיעה אליי, מה גרם לה להתחבר אליי, לספר לי על עצמה. אני עכשיו מייצרת מערכת יחסים. כן. אני לומדת אותה, מבינה את הבעיה שלה. לא כולם באות בשביל כסף, חלק באות בשביל קהילה. אני צריכה לשים דגש במקום אחר, אוקיי? מה, מישהי באה לך ואמרה לך, אני רוצה להיכנס לעסק בשביל הקהילה? כן, יש לי, הנה, העליתי את זה לסטורי שלי, לקוחה שלי, שאומרת לי, אתם נראות חברות כל כך טובות, וזה בא לי להצטרף. בואי. היא לא אמרה מילה על הכסף, איזה כיף. כן? אוקיי? אני לומדת אותה, מבינה את הבעיה שלה, מכינה את הפתרון, מייצרת איתה מערכות יחסים, כי תשימו לב, כשהיא עונה, ואני שואלת, אני גם מספרת על עצמי תוך כדי, בסדר? נגיד אם היא אומרת שהיא כלכלנית, אני אומרת לה יוגה, אני כלכלנית. אם היא אומרת שהיא לא אוהבת את העבודה שלה, אני יכולה להתחבר לזה מהמקום. כל פעם, כל דבר שהיא אומרת, אני מציגה את עצמי גם תוך כדי, אוקיי? אני עושה... בנות, זה רק אני או שפתאום כל אחת נזכרת בשיחה שאלן עשתה איתה על ההתחלה. כן, נכון. כן, בטח. אני רוצה להכיר את הבנות שנכנסות אליי לעסק. זה באמת ככה. אני שאלה רוצה אותי למה להכיר אותם, אני רוצה התחברת. לדעת מה הבאות.
אמרתי לה, אני אחות, היא אומרת לי, יש לי אחות כבר 4 שנים. נכון, גאולוש. טוב, אוקיי? ואז אחרי כל זה, יש לי הקלטה, אני שולחת איזושהי הקלטה, אני שולחת הקלטה עם הצגה עצמית, יש את ההקלטה הזאת, אני אשלח לכם אותה. אותה. אשלח לכם אותה בקבוצה, למרות שיש לכם הכל בטלגרם. כן, הכל מה זה קשה לי בטלגרם. להסתדר עם זה? אני לא מבינה את הטלגרם הזה. כן, את תלמדי אותו, כמו שכולנו למדנו, הכל טוב. נכון, בנות? אין נכון, לנו... בנות? עם הזמן תכיר הכל. סבלנות. כן, לאט כן. לאט תכירי הכל. תעברי על הדברים אחד אחד, כשיש לך אוקיי, אז זמן. שלחתי את ההקלטה, ואז היא עונה, אם זה מעניין אותה, ואז אני שואלת אותה את השאלה הבאה. מעניין אותך לראות סרטון שמסביר על העסק, היא אומרת כן, עונה כן, זום, אוקיי? זה הסיפור. זה הסיפור. עכשיו, זה נראה לכאורה נורא טכני, אבל תקשיבו, יש פה איזשהו מבנה כללי. זה לא חייב להיות כל כך טכני, כי ברגע שאני שואלת שאלות, אני מתחילה לייצר חיבורים. הטכניקה זזה הצידה. יש לי איזשהו מבנה כללי שאני פועלת לפיו, אבל אני מייצרת פה תקשורת, אני שואלת שאלות. אמרתי לכם, אמא אמרה לי שהיא סבתא והיא רוצה כמה שקלים בשביל לעזור לילדים שלה וזה, אני לא חשבתי שהיא תעבוד, תקשיבו, אני לא חשבתי שאירמה תעבוד. לא חשבתי שהיא תעבוד. אני הייתי בטוחה שאירמה נכנסת בשביל הקהילה, מהתשובות שהיא נתנה לי. ווואלה, היא מרביצה אותה. אז אוקיי? מה זה משקף השאלות אם את התרשמת אחרת? מה זה משנה? אני למדתי להכיר אותה. אבל אני למדתי הכיוון להבין הוא מה אחר. חשוב לה. אבל אני למדתי להבין מה חשוב לה, ואז גם הבנתי שכשהיא אמרה לי לעזור לילדים, אני חשבתי שהיא רוצה לעזור להם בכמה שקלים, מתנות לזה. היא בכלל התכוונה שהיא רוצה לעזור לבן שלה, לקנות לבן שלה בית וכזה, הבנת? היא מדברת איתי על סכומים אחרים לגמרי, אוקיי? אז זה לא משנה, אבל אני ידעתי מה הסיבה, המהות שלה, למה היא מצטרפת. לפחות למה היא חושבת שהיא מצטרפת. כמובן שמה שאנחנו מצטרפות, הסיבה שאנחנו מצטרפות, בהתחלה זה לא אותה סיבה, שאחר כך שאנחנו בכלל מתחילות לעבוד, תמיד משתנה, ואף פעם לא נשאר כלום. אוקיי? אז ככה אני עושה את זה. עכשיו לשאלתה של רחל אשור, מה קורה אם אני פונה אליה? אוקיי? מה קורה אם אני פונה אליה? איך אני עושה את זה? אז אני מציעה לה שוב, מנסחת לה הודעה. היא אומרת לי, כן, מעניין אותי לשמוע עוד פרטים, אני מתחילה מפה. אם אני פונה אליה, והיא אומרת לי שהיא רוצה עוד פרטים, שהיא רוצה לשמוע עוד, אני ממשיכה. מפה. קומפרנדס? אמורס. באמת שזה לא ביגי. וככל שההודעות שלכם יהיו יותר מוכנות, בוואטסאפ ביזנס או whatever, מוכנות מראש, קלות להנגשה, אתם תוכלו להכיל מסה של פניות, אוקיי? זה כשאתם מצליחות להכיל מסה של פניות, אתם מכינות את הכלי שלכם למסה של פניות, ופתאום יהיה לכם איזה סרטון ויראלי, ופתאום יהיה לכם איזה פוסט ויראלי, ופתאום יהיה לכם איזה תגובה שמקבלת מלא פניות, אוקיי? גליה, יש לי שאלה, גליה, את פה? לא, היא פה, היא היא פה. הייתה פה לפני שנייה. כן, אני יודעת. גליה, תגידי, כשאת עכשיו הגבת את התגובה הזאת בקבוצה, ופנו אלייך בנות לגבי עבודה מהבית בחופשת לידה, כן. איך הכלת את המסה הזאת? עשית סיסטם, או שדיברת עם אחת-אחת?
כל מי שפנתה אליי בפייסבוק, אז שלחתי לה טלפון, מי שפנתה אליי לוואטסאפ, התחלתי את הסיסטם, לא לומר. כי עשיתי, כאילו עשיתי, מה קרה פה? כאילו עשיתי את מה קרה פה? אוקיי. עשיתי את ההודעות בעצם. כן, שאלתי שאלות. כן, עשיתי את מה שאני מסבירה עכשיו. בדיוק. יופי, מהמם. אוקיי, ברגע שהשאלות מוכנות לכם, ויש לכם זום עסק מוכן והכל, אגב, בא לכם שנעשה זום עסק חדש? כן. בא כן, לי, כן. בא לי ממש. בואו נקבע תאריך. תסומו ל"ג בעומר, עד שלא קובעים תאריכים, לא קורה כלום. איי, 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 איי. אוי. רחלה, יפה לך חשוף. תודה חיים שלי. איך בא לי עכשיו ללכת למסעדה? אני מחר נוסעת לאילת. איזה כיף. לאן? לאיזה מלון? לקחתי בסי-סייד, שם איזה סוויטה כזה. מגניבה. זה אוקיי. זה צמוד לקניון, על הים. אני יודעת איפה זה, כן. כיף. זום עסק, צריך זמן לשווק אותו, להביא אנשים לזום. מה אתם אומרות, השני ל-12? מה? לא. כן, אתם יודעות מה? שני ל-12, אתם יודעות למה? כי בתחילת, לא שני ל-12. ראשון ל-12. זה יוצא יום ראשון. אני אגיד לכם מה... לא עושים את זה ביום לא יום שישי שני. בדרך כלל? מה אכפת לי מה עושים אחרים? אני עושה מה שאני את אמרת לי, בצחיקה, את אמרת לי, תבחרי לך תאריך ליום שישי. כי את רצית להיכנס כאילו לטבלה שהן עושות. שני ל-12 זה יום שני, אל תעשי חיים שלי יום שני. לא, אמרתי ראשון, אמרתי ראשון. ראשון זה יום ראשון. כן, בא לכם, כי אני אומרת, כאילו תמיד בהתחלה, הולך להיות עכשיו שינויים במערכת, נכון? אנחנו נהיה מנוטרלות גם ככה. כאילו לא נוכל להכניס הזמנות, לא נוכל להיות לא נוכל לעשות כלום שהוא טכני. כאילו נוכל להמשיך לשווק כרגיל, אבל לא נוכל ממש לעבוד. אז אפשר או בראשון או בשלישי. מה אתם אומרות? שלישי לדצמבר או ראשון לדצמבר? אפשר בראשון, לא? יום ראשון זה סבבה, יום ראשון זה יום מת כזה. מה שאומרות. מה שאתם רוצות, לי לא משנה. ממש לא, יום ראשון בשבילי זה יום ארוך. יום שלישי סבבה. בנות, אתם פה, אני חושבת איתכם. ראשון או שלישי, כל אחד תכתוב בצ'אט, בואו נראה, תשאירו מה אתם מצפות. מי שאין לה העדפה, שתרשום אין לי העדפה, לא משנה לי. בסדר? יש משהו כאילו ראשון ל-12. חודש חדש. משהו שמרגיש לי מדויק מבחינת התאריך. חכו שנייה, תנו לי לבדוק את זה. 12. 20. זה 3, שלישי. 12. אין לי העדפה, לא משנה לי. שלישי. מתי אצל יהודית אצל יהודית ב-18, מפגש ארגוני. אלן, באיזה שעה ב-18? עוד לא קבענו שעה, אבל זה יהיה בשעות הערב, 7 כזה. מה, לא כתבתי? איפה כתבתי את זה? אמרת שבהמשך תתני פרטים. כן, לא, אבל אולי כתבתי את זה בחודש אחר בטעות? הנה דצמבר, 18 לדצמבר. בארוחה אצל יהודית ב7 בערב. כתבתי את זה בטעות ב-11. מתי אתם באות אליי? 7. כשתקבעי תאריך, כפרה, דברי איתי. אני צריכה לקבוע תאריך טוב. כן, יחד איתי, תקבעי איתי תאריך ונקדם את זה. רגע, 18 ומשהו כמו 7 בערב מפגש אצל יהודית. זה נורא מאוחר. זה מאוחר? כן, יש עוד שעתיים נסיעה. ב5 זה מפגש יותר קצר, גם לי כפרה. זה מפגש יותר קצר
מהמפגשים הארגוניים. זה רק אנחנו. לא, אבל עדיין, אני לא רואה את הכביש כבר לקראת הסוף. נעצמות לי העיניים בנהיגה. אני אגיד לך מה, להגיע לתל אביב ב-6 זה יהיה סיוט של החיים. זה תל אביב בכל זאת. מבינה? בסדר, אני לא סגורה על השעה. אנחנו עוד נדון, אני אתייעץ עם יהודית מה היא חושבת, מה היא אומרת. אני מבינה אותך מאוד. אני בסירה איתך. רגע, אז אמרנו, ברביעי לחודש יש לנו מפגש ארגוני. המפגש הארגוני מתחיל יותר מוקדם, תמיד. מפגש ארגוני גדול. ואמרנו, זה לא היה 5 בדצמבר? גאולה, לא, למה זה משנה לך אם אני אעשה את זה ביום ראשון? את לא מעבירה את הזום, אני מעבירה את הזום. זה משנה לך? אני אגיד לך, אני מגיעה מהעבודה, גמורה מעייפות, זה יום שאני עובדת ערב. בסדר, נו, אם הרוב רוצה, בסדר, אני אתגמש. לא, אני לא קשור לרוב, אני פשוט לא רוצה לעשות את זה צמוד למפגש. מצד שני, רגע, 30 לחודש זה סוף חודש, אתם כולכם תהיו עסוקות בסוף חודש בטירוף, אז עדיף לתת לכם כמה ימים לשווק את זה. אז נעשה את זה ב3 לחודש. אוקיי? סגור העניין. 3 לחודש, 8 השלישי בערב. 8 אני עושה את זה. זה זום ורביעי זה מפגש? כן, זום עסק. שלישי לחודש, ב8 בערב, זום עסק פתוח למתעניינות. וואי, רגע, ב8 זום עסק, ב9 זום שלנו? אני לא חושבת שאני אעשה זום באותו יום, כי כשאני מעבירה זום עסק, אני ממש אני מוציאה מלא אנרגיות, וגם בואי, אתם לא תיכנסו צריך לזום, להגזים, אתם תלמדו מלא דברים. אתם לא צריך תלמדו בזום הזה להגזים. מלא דברים, זה גם סוג של למידה עבורכם, תאמינו לי. זה אתם אפשר להזמין יודעות כמה קבוצה? זום עסק אני צפיתי. בכמה זומים של עסק אני צפיתי. לפני שהעברתי בעצמי זום עסק, אני לא צוחקת איתכם, אולי 20 או 30. כל זום שהיה, היינו עושים אז כל שבוע. כל פעם הייתי עולה. כל זום הייתי עולה. היינו עושות שישי זום עסק, שלישי זום מסע. זה היה טירוף, טירוף. היינו מתעסקות בזה כל היום, ולשווק את זה. ואיזה טוב. סיסטם. כן. אז נעשה זום עסק חדש, שיהיה לנו מעודכן. אני גם אכין מצגת חדשה, אני אקח מאיילת את המצגת, אני צריכה להתכונן לזה, יא רבי. צריכה להשקיע בזה זמן. אוקיי. אז יאללה, אהובות שלי, איך היה לכם היום הזום? מאוד אינפורמטיבי, מדויק וככה צריכים. מרענן. מצוין. אני שמחה, אני יכולה לבקש מכם משהו אחד, כן. שבבקשה תשאלו שאלות, תשאלו אותי, דברו איתי. כל מי אמרתי שעבר לך, יום כל יום, שלם, לא כל דיברה יום, כל איתי, יום. לא שאלה אותי, לא התייעצה אותי, לא שיתפה אותי. אתם יודעות, לפעמים אני שולחת ללבנת, לבנת הצלחתי להתעורר היום ב6 בבוקר. משתפת אותה, כי זה משהו שדיברנו עליו שאני רוצה לעשות, וזה כאילו, והצלחתי בו. אוקיי? מה עוד? היום אחרי איזה המלחמה דרגה, הרגשתי, איזה דרגה לבנת? NMD. תקשיבו, עוד משהו, ב-26/11 יש ערב נשים אצל גאולה. מה? איזה? מי שגרה בצפון, או לא יודעת, שרוצה לשלוח בנות שגרות בצפון, לקוחות פוטנציאליות שלה, או משהו כזה, לערב בריאות אצל גאולה, יכולות. גם מתעניינות בעסק, יכולות לשלוח לשם. יופי. יכול להיות שמירב תצטרף. הלוואי ומירב תצטרף, מירב יש לה אנרגיות מעולות. כן. ואת בכלל, אני לא דואגת. זאת אחית. אוקיי, אז אפשר לסכם את הזום הזה? אני רוצה להגיד לכם תודה שבאתם. לא עשינו תמונה! תגידו לי, זה הגיוני? איך לא צילמנו? צילמתם? נו קדימה. ואני סוף סוף בתמונה. נראה לי אני חולה עלייך. מפה רגע. אבל אם אני אתנתק מפה לא יראו אותי. איך נעשה? תצלמו אתם ותשלחו. אני כי אצלם. אם אני מתנתקת לא יראו את התמונה שלי. רגע, אני אשב עם זה. בבקשה, יאללה. תמונה, בנות, יאללה. צלמי. רגע, עוד אחת, ככה מהצד.
יופי, ממש יופי. חשוב לי שתכתבו בקבוצה איך היה לכם, מה לקחתם, מה אתם הולכות לשנות במה שעשיתם עד עכשיו. וכמובן, מה שאתם כותבות שם, תזכרו תמיד שגם הצוות שלכם רואה את זה, גם הצוות שלכם הנוכחי וגם העתידי רואה את הדברים שאתם כותבות שם בקבוצה, וזה חשוב, חשוב לשתף. חשוב מאוד להיות נוכחת בקבוצה. להגיב, להיות נוכחת, זה ממש מחיה לכם את הווייב של העסק, ממש, מניסיון. אני עד היום, תקשיבו, אני QNMD, יש לי 1,000,000 קבוצות, 1,000,000 לקוחות, 1,000,000 זכייניות, ועד היום אני מגיבה בקבוצת עסק של לבנת, של האפליין שלי. זה חשוב להיות שחקנית קבוצה, זה חשוב להיות שחקנית שבצוות שלך, של הצוות שלך. אנחנו כוח, אנחנו ככה צריכות להיות, תמיד. זה משרת אותנו בסופו של דבר לדברים טובים. יאללה, זהו, נגמר הזום. אוהבת אתכם. גם אנחנו. גם אנחנו. ביי, לילה טוב. ביי, לילה לילה טוב. טוב. ביי, תודה רבה. תודה. ביי.